שאלה שמגיעה מהרבה מאוד אנשים שמתחזקים, חוזרים בתשובה, מתקרבים לתורה, ונתקלים בבעיה בשבת. כגון שאדם רגיל במשך השבוע לעשן, בשביל שבת הוא לא יכול לעשן, במשך השבוע הוא נמצא בתוך מסגרת של עבודה או לימוד, ואז פתאום אין חלל ריק נוצר בשבת. איך מתמודדים עם המציאות הזאת? נקודה ראשונה, זה צריך לדעת שכשמתקרבים לקדושה, לתורה, לצדיקים האמיתיים, אחד ההתמודדויות המרכזיות שלנו זה עם כל הנושא של השבת. מכיוון שהשבת זה כמו מציאות רוחנית אחרת וחדשה. לכן, כדי להתכונן לקראת השבת, כדי לקבל אותה בצורה נכונה, טוב שבני הזוג ידברו על הדבר הזה, על הנקודה הזאת, עצות, איך אנחנו מתמודדים. כל אחד רואה איפה נקודת ההתמודדות שלו, איך אנחנו מכינים את עצמנו לקראת זה. עצם העובדה שמעלים את הנושא ומדברים עליו, זה כבר עזרה. דבר שני, זה העניין של להתפלל, שנזכה לקבל את האור של השבת בצורה נכונה. והנקודה השלישית גם, כל אדם כלפי עצמו, שיחפש דברים שעוזרים לו להעביר את הזמן, שעוזרים לו להעביר את הזמן בצורה נכונה, לאט והיסוד הוא לדעת. יש דרך שזה לוקח זמן עד שהאדם מתרגל בנפשו, בליבו וברוחו לקבל את השבת בצורה נכונה. לדעת שכל הבעלי תשובה וכל אלה שמתחזקים ומתקרבים, הם מתמודדים עם הנושא הזה, עם העניין הזה. לכן צריך לקחת קצת סבלנות. בסופו של דבר, כולם זוכים לקבל את השבת בנועם, בהרגשה טובה, בקדושה ובנעימות גדולה. רק צריך סבלנות ולדעת. יש לי משימה, אני צריך להגיע ליעד. היעד זה לקבל את השבת בנעימות ובשלווה וברוגע. בדרך צריך להתמודד, וכמו שאמרנו, טוב שבני זוג ידברו על הנקודה הזאת, והתייעצו ביחד מה אנחנו יכולים לעשות, להתפלל לזה, וגם שכל אדם בפני עצמו יראה מה עוזר לו להעביר את השבת בצורה הכי רגועה. יירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.